דנה קמה קמה דנה. מה אתה הכי אוהב לעשות בגן? לראות טלוויזיה. יש לי שתי דברים, במחשב ובטלוויזיה. להחליק על המצח. ללכת לשיעורי שחייה ולעשות הכל ממש טוב. לשחק במחשב ובפארק מוגן החדש. ללכת לבריכה ולשחק במחשב ובפארק מוגן. לעשות גליצ'ות על הרצפה שאני במקום לישון. אחרי שהגננות שוטפות את הרצפה, לעשות גליצ'ה. לשחק עם מיכל. לשחק עם נוגה. ובמה אתם ביחד הכי אוהבות לשחק? בברביות. בטיולים של הגן, לאן אתה הכי אוהב לטייל? לבריכה. לבריכה ביום חמסין. הוא אמר כבר בבריכה. גם בבריכה. לשיעור שחייה. שתי מקומות. בסרט קולנוע ובבריכה. בסרט קולנוע! ערימות. לערימות? ומה לעשות בערימות? לא, לשחק בסוכנים חשאיים, בשוטרים וגנבים. מה תרצה ללמוד בכיתה א'? אנגלית. לא, אני אוהב. חשבון. לפסל בקרמיקה. אומנות לגו. אומנות לגו. לקרוא ולכתוב ולצייר. לא בא לך להיות בכיתה א'? כי משעמם. משעמם. אני אכווה ללמוד לעשות איך שימח את הגן. דנה קמה קמה דנה. ומה תרצה להיות כשתהיה גדול? בלרינה. אני רוצה להיות פסנתרית. פסנתרית. תהיה אני גדול. עושה סדרות לגו חדשות. לא חשבתי. תחשוב. חושב שאני... עוד לא החלטתי. סמוראי. לך. הנינג'ה הירוק. מייצר לגו. לא יודע מה. ממציא לגו טכניקה. למה הכי תתגעגע בגן? לבריכה. לשיעורי שחייה. למה אתה תתגעגע? לשיעורי שחייה ולהחליק על המשחק. מחשב! אני געגע לפריב החדש, שהוא כבר קצת ישן. למחשב לפקוגן. לטלוויזיה. גם אני לטלוויזיה. למחשב. ללגו הקטן. ולעשות גליצ'ות שהגננות מנקות את הגן. הרבה דברים אתה תתגעגע. אני אתגעגע למחשב. לפזית. מה תרצו לאחל לצעירים של הגן? שהם יהיו בוגרים שילמדו את הצעירים איך מתנהגים בגן. תשמשו דוגמה לצעירים, תשמשו דוגמה לצעירים, תשמשו דוגמה לצעירים. מה תרצו לאחל לגננות? תמשיכו לנקות את הגן. לא יפריעו להם. שלא יפריעו להם. שלעולם לא יפריעו להם ושיגדלו לאט. כשיהיה גדול יהיה צייר, והצייר עולם יפה יותר. כשיהיה גדול יהיה נגר, ואבנה שולחן כיסא ופסנתר. כשיהיה גדול, כשיהיה גדול יהיה מלאך,
להשיט אוניות בלב ים גועש. כשיהיה גדול, אחר כך נראה. כשיהיה גדול, אהיה רופא שנותן זריקות לכל מי שכואב.